שאלה לגבי זה. כן. מעניין אותי מה השכל של זה. של מה? של ציניות. זה תכף נסביר בנפרד. זה ספציפי. לא, אני כרגע רציתי ללכת לכיוון אחר. רציתי להסביר. רציתי להסביר. אבל אם אני אעשה את זה, כאילו אני לא אשרוד. אני יכול להגיד מה, אז עכשיו אני גר עכשיו בקומה עשירית, והחלון זה דרך כלל, אני אקפוץ למטה. למה שתקפוץ למטה? יש לך הבנה, אבל. רגע. בוא נגיד שאין הבדל. כמו זה אפשר להימן לך למטה. תעצור. אני כמו זה, כאילו, לא אוף. בוא נגיד. מה יקרה לי, איך הייתה החבר של הקבץ'? תקשיב, בוא נניח שזה לא משנה אם אתה חי או מת. נניח. נניח שזה לא משנה. למה שבכלל תקפוץ מהחלון? מתוך הנקודה שזה לא משנה, נכון? למה אני חסר? אתה תשאר פה, נכון, יפה, הבנת? בן אדם אומר, אם לא יהיה אצלי הבדל, אולי אני אקפוץ מהחלון. לא, אם לא יהיה אצלך הבדל, אתה לא תלך לחלון. אז למה, אם אני עכשיו, זה לא משנה איזה פעולה, שנייה, אם זה עכשיו לא משנה איזה פעולה אני עושה, כי זה לא משנה לי, למה אני עושה פעולה? אתה גם לא עושה פעולה, יפה, הבנת עוד דבר. למה שאני עושה פעולה? אתה לא תעשה פעולה. אבל יש פעולה שאני, כאילו... סתם, זה לא נכון. אם זה לא משנה לך, אתה יכול לעשות, ויכולה לעשות. אבל אם אני עושה צעד, זה בגלל שכאילו שהייתי צריך, ושהיה חסר לי, לא בגלל שהייתי... תקשיב, יש פה שקל ויש פה שקל. עכשיו אני רעב, אז נכון, אני יכול להסתכל על הרעב שלי ולא קורה כלום. ואם אני, במה, זה אני ממש מודע לזה. נו. ולא יקרה כלום, ולא יקרה כלום, ולא יקרה כלום. טוב, מה השאלה? עד שהגוף שלי יצנח, זה הכל. נכון. אז מה הבעיה? אז למה אני, נו. נו, אז. מה אתה מצפה לשמוע? תקשיב. נכון, ואז אני אומר לעצמי, מה זה משנה? נכון. ואז אני נכנס פה על החלק שלך. תקשיב. יש לך שקל ביד ימין, שקל ביד שמאל, וזו דוגמה לא טובה. אחר כך אני אסביר למה היא לא טובה, לא. שנייה, אני רוצה להסביר לו משהו. ואתה צריך לשלם שקל. זה משנה באיזה שקל אתה משלם? אז לפי מה אתה מחליט? בדרך כלל זה יהיה צד ימין, ככה המוח שבר. אז זה כן משנה. לא, זה נגיד. בוא נגיד שאומרים לך, אה? בוא נגיד שזה אותו דבר, אין לבד. לא, בסדר, זה סתם היה בשביל להתחכם. לא. לא משנה. אז אם זה לא משנה, אז למה אתה משלם בזה ולא בזה? בסוף שילמת אחד, נכון? כן. אבל אז למה שילמת בו ולא בשני? לא יודע. רגע, חכי, אני רוצה שהוא יקרה. כי זה לא משנה. אבל מה אתה אמרת? אתה אמרת, אם זה לא משנה שום דבר, אז למה שאני אוכל? אבל למה שלא תאכל? אם להיות רעב, זה דוגמה טובה חלקית. כן. רגע, שנייה. אם זה לא משנה לאכול או לא לאכול, אתה אומר, אז למה שאני אוכל? אתה יכול להגיד, רגע, אני רוצה להסביר משהו. מהצד שזה לא משנה אם תאכל או לא תאכל, זה גם לא משנה אם אתה יכול לאכול. זה לא משנה. אין לי יתרון לאכול או לא לאכול. זה לא מה שאני בא להגיד, שכשזה לא משנה, זה לא תוקע אותך בלהיות רעב. אולי זה מה שאתה יכול תמיד לאכול ולא להפסיק, גם זאת האופציה. אז מה שאני פה לא מצליח... ולמה זו דוגמה לא טובה? ולמה זו דוגמה לא טובה? כי כשיש לך שקל ושקל, זה לא משנה באיזה שקל אתה משלם, אבל זה משנה שתשלם. יש עדיין כן משנה משהו, שהוא מניע את הפעולה. אבל אם אנחנו רואים ששום דבר לא משנה, אז אם שום דבר לא משנה, אז למה שתהיה פעולה? אם אתה אומר שזה לא משנה איזה כוס מים אני שותה, ואני חייב לשתות מים, אני מבין. כשיש לך שקל ושקל, ואתה, נכון שזה לא משנה במה אתה משלם, אבל אתה משלם כי אתה חייב לשלם. אבל פה, אם שום דבר לא משנה לך, אז מאיפה בא הרצון לשנות? כי שום דבר לא שינה לך. זה בעצם... ברור שאתה מפספס, אני אסביר לך. אני הבנתי ששום דבר לא שונה, בסדר? אבל עדיין... אתה לא הבנת. לא, אתה רואה, תסתכל, תראה את המבנה. סליחה. לא, תראה את המבנה של השאלה. מה אתה עושה עכשיו? תראה את המבנה. אתה אומר, הבנתי שזה לא משנה. אז למה ככה וככה? נכון, זאת אומרת, רגע, לא, שנייה, אני רוצה להסביר משהו. אתה אמרת, הבנתי שזה לא משנה. אז למה משהו מסוים, נכון? עכשיו, זאת אומרת שאתה מבדיל בין לא משנה לבין כן משנה. נכון. אבל אם היית מבין שזה לא משנה בכלל, אז אין הבדל בין משנה ללא משנה. אז מה השאלה? תסביר את מה שאמרתי. אם כשאני אומר, זה לא משנה. אבל אני עושה הבדל בין משנה לבין לא משנה. אז יש לך מלא שאלות.
אז למה שאני אומר, זה לא משנה, אני נשאר תקוע. כי אתה, כי מבחינתך, אתה לא מסוגל להבין שזה כל כך לא משנה, עד כדי כך שאין הבדל בין משנה ללא משנה. אז מה זה, איך שאני עכשיו? הבנת מה עניתי? עוד הפעם. אין הבדל. אין הבדל. אז זאת אומרת, מה שאני עושה עכשיו זה אותו דבר. נכון. לדעתי לא חווית את ההבדל. לא, שנייה, איזה הבדל? איזה הבדל הוא לא חווה? את ההבדל הוא לא חווה? בין המשנה לבין המשנה. הוא צריך, לא, הוא צריך לחוות את האין הבדל. אין הבדל קודם. נכון, את זה הוא לא חווה, כי את ההבדל הוא חווה. כן, ההבדל הוא חווה כל הזמן. ההבדל כולם חווים, כל הזמן. נניח. כן. אוקיי, מה אתה בא לומר? שמה זה משנה מה שאמר לי, זה עושה אותו כאותו דבר. מה זה משנה אם זה משנה לי או לא משנה לי? אבל אותו דבר שזה אומר לך, זה כן משנה, זה בין השאלה. לא, רגע, אז מה אתה שואל? כאילו, שבסופו של פעם אני אשאל אותו דבר. כי מה זה משנה אם כואב לי או לא כואב לי, אם אני רוצה או לא רוצה. זה יותר טוב, לא? זה יותר טוב, לא? אבל זה יותר טוב, לא? זה יכול להיות מטפל איזושהי, אתה יודע, קצת בהירות על מה שאני עושה. כי אתה חווה, אתה אומר, תשאל שאלה אחרת, אם זה שום דבר לא משנה, אז למה אתה פה נגיד? תשובה קודם כל זה לא משנה, אתה יכול ללכת. אבל תשובה נוספת, כדי שתוכל ללכת, בלב שלם אתה צריך באמת לחוות שזה לא משנה אם אתה פה או לא פה. כאילו, אם היית מבין את זה עד הסוף, אז היית, אז הכל היה טוב לך תמיד. ואז היית יכול להישאר פה כי בא לך להישאר פה, ואתה יכול ללכת כי לא בא לך להיות פה. ומה זה הבא לי הזה? אה? אני תקוע, מה זה הבא לי הזה? אתה אומר, אז למה שיבוא לי? מאיפה בא לי? מי מחליט בסוף? אם לא משנה לי, לפי מה אני מחליט? מה, אז המציאות לוקחת אותי? אבל לא, בוא נניח שכן. אבל למה זה לא עונה לשאלה? כי תשאל, ולמציאות זה כן משנה? לא. אז אם למציאות זה לא משנה, אז למה היא לוקחת אותי מפה לשם? נכון? שזה בעצם אותו שאלה, אז איך זה שם מכלום, נהיה משהו. אתה מבין שהשאלה שלך, אם זה לא משנה, אז מאיפה בא לי הרצון? זה אותו שאלה לשאול, אם זה הכל אחד וזה כלום, אז איך פתאום הוחלט שיהיה פה שמש ולא שם? זה אותו שאלה. אם אתה אומר לי שזה, אם אתה אומר לי שמה שיש פה, ומה שיש שם נמצא באותו מקום, אז למה אני אומר פה את זה ופה את זה? זה בעצם אותו שאלה. כי הוא לא מצליח לתפוס את זה, הוא לא יכול להכין את זה. אבל מצד האמת. מצד האמת, הבנתי, מצד האמת, אם אני יוצא מעצמי, מבין את זה לך, כאילו. שמה? שלא משנה כלום. רגע, רגע, אתה עכשיו יש פה חלון. לא משנה, מה זה שאני, יש פה דלת, יש פה חלון, אני שואל שאלה. דלת? כן. חלון? כן. יפה. למה זה פה וזה שם? למה זה בהפוך? ככה. מה זה ככה? אוקיי, שנייה, עכשיו. עכשיו, אם אתה היית מבין ב-100% אז זה, קודם כל, אם זה מספק אותך התשובה. אם זה מספק אותך, זה התשובה למה שאתה שאלת. ככה. אז לפי מה אני מחליט? ככה, זהו. אבל זה לא ככה אצלי. בגלל סיבה. אז למה זה פה ולא פה? אז למה זה פה וזה שם? למה את זה אני כן מצליח לקבל ושאני כאילו עצמי, שאני אומר... כי זה לא אכפת לך, זה כן אכפת לך. נו. זהו, בסדר. אז זה אומר שגם כאן, מצד האמת, גם את זה אתה לא מקבל עד הסוף. תקשיב, יש פה שאלה מהותית יותר. אם מצד המהות של המציאות, הדלת והחלון נמצאים באותו מקום, אז איך יכול להיות שפה יש דלת ופה יש חלון? זו שאלה יותר פנימית. אין דלת ואין חלון. אוקיי, אין דלת וזה התשובה. כי קודם אמרת שזה ככה. אבל כשאני מצליח להגיע... שאין דלת ואין חלון. שאין דלת ואין חלון. אוקיי, רגע, רגע. ואם אין דלת... זה כאילו לא קיים בכלל. זה כאילו עולם שלם. זה התשובה. זה עולם שחולם. שזה הוא נמצא בכלל. זה התשובה לשאלה שלך. אתה שאלת... אז אני אתעורר. אחרי התעורר פה כמו בא, שאני לא יודע מה הוא. אתה שאלת... אז זה בדיוק כמו פה. אם אתה קיים, תמיד יש לך רצון, אתה תמיד באותו מעגל סגור. זה לא משנה עכשיו בעצם. אני אומר עוד פעם, אתה שאלת, אז למה אני עושה ככה ולא אחרת? והיא תיתן לך את התשובה, למה אתה עושה ככה ולא אחרת? למה הוא עושה ככה ולא אחרת? מה התשובה האמיתית? אתה עושה גם ככה וגם אחרת. כשאתה... כל אתה עושה. אתה עכשיו יושב פה. אתה אומר, אז למה אני יושב פה ולא יושב שם? לפי מה אני מחליט לשבת פה ולא שם? נכון? אז היא נתן לך את התשובה, לא, אבל היא נתן לך את התשובה. אתה רוצה לדעת, אתה כרגע יושב בכל המקומות. אין שאלה למה. אם אנחנו רואים שזה נמצא בכל מקום, זה אומר שגם אתה כרגע יושב בכל המקומות. נכון. זה אומר שאתה תמיד רוצה את כל הרצונות. נכון, ואני זה אתה עכשיו. לא, לא רק זה, אתה בגוף הזה, הגוף הזה, לא, לא. הגוף הזה יושב בכל המקומות. לא אני הגבוה. אתה עכשיו שואל אותי שאלה? כן. אתה יושב שם. עכשיו שואל אותי משם. אתה לא גם משם. עכשיו אם היית מבין את זה, עכשיו אם היית מבין את זה,
אז לא היית שואל, רגע, למה בסוף החלטת לאכול? כי לא, בסוף לא החלטת לאכול, בסוף החלטת גם לאכול וגם לא לאכול. שתי החלטות התקבלו. בדיוק כמו שאתה מבין, חלקית, שזה נמצא גם פה וגם שם, וכרגע אתה רק רואה את זה פה, אז תדע לך שמצד האמת, כשאתה אוכל, אתה נמצא גם שם, ורק אתה רואה את האופציה האחת. טוב, בואו נעזור את זה, אבל אני גם שם עובד. באמת, כאילו, אז אנחנו עושים את הכל, כל הזמן. כל רגע, כאילו, מה זה אומר בעצם? כל מה שיכול להיות קיים, קיים כל הזמן. כל אפשרויות. יש דבר שיכול להיות לא קיים? כן, הנה זה, קיים. פה זה קיים, זה יכול להיות לא קיים. הוא קיים, אני רק לא רואה אותו. לא, פה עכשיו. זה קיים פה. אבל זה יכול להיות, אז אם זה, אבל זה יכול להיות לא קיים פה. אז אני טוען שכל מה שיכול להיות קיים, קיים כל הזמן. זאת אומרת, אם זה יכול להיות פה כרגע, אז זה תמיד פה כרגע. וזה יכול להיות פה, ככה, בזווית הזאת? זה יכול להיות בזווית הזאת? יכול להיות? אז זה תמיד קיים. כל הזווית, איפה הוא נמצא עכשיו? מצד האמת, בכל הזוויות, שאתה רואה רק אחד. נכון. נו, אני מסכים לך. אוקיי, אז אם אתה מבין שזה נמצא בכל המקומות כל הזמן, אתה לא יכול לשאול למה זה פה ולא שם. אתה כרגע רואה אחד מהם. אז תשאל, אז למה אני רואה את זה ולא את השני? תשובה, אתה רואה גם את כולם כל הזמן. אני עדיין לא מבין שאני רואה את כולם. אם תבין שאתה רואה את כולם, לא תשאל למה אני רואה את זה ולא את השני. הוא האטום שמסתובב סביב הכל, והוא נמצא בכל מקום. בערך, נגיד. למה מלכתחילה למה אנחנו מכווננים לראייה כל כך צרה? מה את רוצה שיהיה? את רוצה את התשובה האמיתית? את לא מכוונת לראייה צרה, את מכוונת גם לצרה וגם לרחבה. מה אני צריך לעשות את זה יותר? עכשיו אתה צריך, אנחנו נעשה הפסקה ונעשה.